אנחנו משוחחים עם מר אהרון אשכנזי, מנהל תחנת לוד אל על. מר אשכנזי, לפני יום ראשון בבוקר, לפני תחילת הפעולות, הייתה נהירה של תיירים חזרה מן הארץ, חלק בלחץ משלותיהם וחלק בשל כך שנצטוו לצאת את גבולות מדינת ישראל על ידי האנשים שלהם. ובכן, מה קרה מאז ועד היום? המצב למעשה השתנה במידה מסוימת. הנהירה הייתה לגבי חוץ באותם הימים שהמצב הפוליטי כאן היה די רגיש. הרבה מאוד מן התיירים דרשו לצאת את הארץ, והנהירה לגבי כלפי חוץ הייתה גדולה מאוד. אנחנו בתור חברת אל על עשינו את כמיטב יכולתנו, עבדנו ימים ולילות כדי להוציא את מרבית התיירים שדרשו לצאת או ביקשו לצאת את הארץ. זאת על אף שהיינו בלחץ גדול מפאת חוסר כוח האדם, מטוסים, טייסים, עובדים, משרדים וכולם תרמו רבות כדי לבצע את הפעולה הזו של נהירה החוצה. כעת החל מיום ראשון. החל מיום הראשון, ראשון זה, התנועה החלה להיות לכיוון הארץ. ישנם רבים מבין הישראלים ששהו בחוץ לארץ ושמעו על הנעשה בארץ שהם נוהרים ארצה. כמו כן ישנם הרבה מאוד עיתונאים, או חלק ניכר מהעיתונאים, שבא ארצה כדי לחסות את הפעולות שנעשות בארץ. מכאן שגם הכניסה בכיוון ארצה והנהירה היא גדולה לאין שיעור. כמה הטיסות ליום היו? תלוי, הטיסות היו כמעט פי שניים מהטיסות הרגילות. מדובר הוא לגבי הטיסות לפני פרוץ הקרבות. הטיסות, המטוסים יצאו החוצה וחזרו מיד והם עבדו ללא הרף. כמו כן גם כיום, בין שאר הפעולות שאל על מבצעת בעברת נוסעים, הטיסות הן פי שניים מהמקובל ומן הרגיל. אני מבין שגם ביום הראשון וביום השני, כאשר היו הקרבות, נמשכו הטיסות כסדרן. הטיסות נמשכו כסדרן, אלא למעשה זה היה הקשר היחידי עם החוץ. שאר החברות הפסיקו לטוס ארצה, שאר חברות התעופה, והחברה היחידה שטסה זו הייתה חברת אל על, שתרמה לא מעט בקשר היחיד שהיה לנו עם החוץ. הטיסות נמשכו גם בשעות הלילה כאשר הייתה ההפעלה? בלילה וביום ללא הפסק, לא רק בזמן ההפעלה, אלא הייתי אומר בזמן ההפגזה או הפגזה למשעה שהייתה כאן בשדה, הטיסות יצאו ונכנסו ללא הפסק. ומה המצב לגבי היום? מאיזה בחינה אתה מתכוון? לגבי חברות אחרות. טיפין טיפין חברות זרות מתחילות מאתמול לטוס ארצה. חושבני שישנה חברה זרה אחת שהחלה אתמול, וכיום שנייה ושלישית. מר אשכנזי, ברגע זה אנו רואים שקיבלת מסמך מסוים, אני רואה עליו את הכתובת חברת מצרים לתעופה. אתה יכול להסביר לנו מה זה? כן, זה למעשה שטר מטען שנשלח מקיירו, מקהיר לירושלים בקלנדיה אני חושב, וזה מכיל קילו וחצי של, כנראה באנגלית רשום הדרס, אני נוטה להאמין שזה הקפיות שנשלחו לכיוון זה. על זה מודבק בול וחתום בחתימת המכס מספר 1156 בבית המכס בירושלים ובחתימת מנהל המכס. הבול מודבק עליו הוא של 30 פילס מהממלכה הירדנית המאוחדת. זה למעשה מסמך מיוחד שנשלח רק היום משדה התעופה בקלנדיה אלינו. למזכרת אני מבין. כן, ללא כל ספק. תודה רבה.